כן. שלום ראובנה, רוצים לאחל לך יום הולדת שמח, ומתגעגעים אלייך ואוהבים אותך. אנחנו כרגע חוגגים יום הולדת לרוני, ואחד לעשות זה בפארק, וכל המשתתפים פה רוצים, כל אחד רוצה לומר לך משהו. אני ראשונה. מה את אוכלת? מזל טוב. בצל בפה. הנה, אני לא אוכלת בצל. זה נורא מביך לדבר למצלמות, צר לי. נכון. אמרה אז פסיכודרמטיסטית. אז אני אעצום עיניים ואני אדמיין שאת מולי, ואז אני אגיד לך שיהיה לך הרבה מזל טוב. שתגיעי יותר, שנראה אותך יותר, וזהו. ואני אוכל איתה בצד שלי. ואנחנו אוכלות בטטות. תפוח אדמה. בטטה, לא, זה תפוח אדמה. תפוח אדמה. נכון, זה תפוח אדמה על האש, אכלנו מאוד הרבה. את ראית אותנו קודם שרק התחלנו לאכול, היה לנו עוד כוח, עכשיו אנחנו כולם שרועים לנו פה. ורחלי הייתה צריכה להיות איתנו, אבל היא נסעה לה לחו"ל לרגל יום הולדתה ביום ראשון, ונסעה לשבוע לגרמניה, ודש היא מסרה שלך שאני אמסור לך דש. אבי, תפסנו את אבי. אבי. קורם. שחר. שחר, תגידי יום הולדת שמח ראובנה. תגידי יום הולדת שמח ראובנה. יופי. רוני. מזל. יום הולדת שמח. גם שירי מוסרת מזל טוב. אופירה. שירי זה גם מזל טוב. אופירה. לא. את לא מדברת? היי. מזל טוב. גם אני מצטלמת טוב, גם הכל שלי נשאר. עכשיו מי? נילי. נילי ודרור עוד נשאר. לאן אתה הולך? ראובנה, להתראות בארץ.